היום אני רוצה לספר לכם על כמה תנכים. למשל על התנך שקיבלתי בתום בית הספר העממי ושהייתי נרגש לו כאילו קיבלתי אוצר גדול. ותנך אחר גדול עוד יותר שקיבלתי בתום בית הספר התיכון ושריגש אותי לא פחות. יש תנך שהייתי רק עד לקבלתו, והוא בתום מסע בין 90 קילומטר של יחידת צנחנים, והיה זה כשהגיעו בסופו של המסע לפסגת המצדה, ובכתובת אש היה כתוב רק המעז מנצח. כשהם הורידו את התרמילים נתנו להם תנכים, תנכי לוחמים בצבא ישראל. ואני זוכר שהמפקד אמר אז שלפני שנים רבות היו כאן למטה רומאים שצרו על המצדה, והיום בגלל התנך שבידיכם איפה הם ואיפה אנחנו. יש גם תנך שבחלקים ליחידות שונות בתום מסעות מפרכים, וזה נערך בכותל. גם שם מחלקים את התנכים בהם תורת ישראל והחוזה הקושר אותנו למקום הזה ולארץ הזאת ולשפה הזאת. ויש התנך של אחת הגלויות שמתאר בצורה קסומה יהושע סובול כך: אצלנו בכפר תודרה שבלב הרי האטלס היו לוקחים את הילד שהגיע לגיל 5, מכניסים לבית הכנסת וכותבים על לוח של עץ בדבש מאלף ועד תו את כל האותיות בדבש, ואומרים לו חביבי לקק, והייתה התורה שבפיו מתוקה כמו טעם של דבש. ויש התורה של גבילים שנשרפים בפוגרומים, ואיתם אנשים גבילים בין ידיהם, כשהם לא מניחים לה לתורה שתשרף לבד, והיא עולה השמיימה כאפר, ואותיות פורחות בליווי נשמות זכות של חסידי תורה שנשרפות עימם. כל מיני תורות יש, אבל יש אחת בנוסף על כולם, יותר נכון בנפרד מכולם, וזה התנך בתוכנית של האח הגדול, שמשמש גברת אחת להקל עליה את היציאה בשירותים. הייתם מאמינים? תנך כלקסטיב לעודד יציאה. כן, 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 שמעתם טוב, היא לא יכולה בלי זה. ואפילו קראה למי שטען כנגדה שזה פיקוח נפש בשבילה, בלי התנך בשירותים. ככה היא טענה למולו, פיקוח נפש. ולכן היא נכנסת לשירותים עם התנך, וקל לה יותר ככה להתרכז במעשה היציאה. כן, ואני מתאר זאת בכוונה בצורה מגעילה, כי זה קשה ונורא והיום הוא מחפיר ומביש, ולא יכול להיות מגעיל מזה. ולא רק היא, לא רק היא בלבד. כל החבורה הריקה הזאת שמסביבה, שנותנת לדבר הזה שיקרה. כן, כל המערכת שמעל והזקיין שאצלו מוצגת התוכנית. רגע, מה השתגענו לגמרי? מה, אין כבר בושה מכלום? בעיטה אחת כוללת לכל מה שקדוש ויקר? הכל כבר לגיטימי, הכל כבר מותר? בלי שום סולם ערכים שמפריד בין טוב לרע, בין חשוב ללא חשוב, בין שקר לאמת, בין חיים ומוות, בין עיתון בידור לתנך הקדוש. ואיך ברגע הזה ממש שהגברת נכנסת לשירותים עם התנך, איך לא נכנסים כל המשתתפים אל החדר הקושר אותם לעולם החיצון ומבקשים לברוח משם, לברוח מן התוהו, מן הקריסה והמפולת ששוטפים לנו את חיינו. כשראיתי אותה נכנסת לשם עם הספר הקדוש, זה היה כבר מעבר לכעס. בא לי לבכות על החורבן של הבית השלישי שלנו. פתאום הבנתי אחרת את תפילת היוצר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקבים נקבים חלולים חלולים. חלולים חלולים. מה אתם אומרים? יכול להיות שהגענו כבר לסוף הדרך? חלולים חלולים. שהגענו לסוף הדרך ולימיו של משיח בן דוד, יכול להיות שכבר אין לנו לאן לרדת? יכול שנהיה חלולים עוד יותר מכך אם כבר הגענו בארץ ישראל לתנך בשירותים כמאיץ יציאה? לצורך האבסורד,
חישבו רגע מה היה קורה בטלוויזיה, או במערכת, או אצל החברים האסורים האלה, אצל האח הקטן, מה היה קורה אם זה היה קוראן, או ברית חדשה. עכשיו אתם בטח מבינים מה גודל השבר.